פרשת השבוע, פרשת יתרו, מסופר בה על הדבר הכי חשוב, על מעמד הר סיני. זה המעמד שבו הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, ובמעמד הזה הוא עשה אותנו לעם שלו, באופן נצחי. זה פלא שהפרשה הזו, למרות שהיא כל כך חשובה, היא נקראת דווקא על שמו של גוי. גוי חשוב, נכון שהוא התגייר, אבל בכל זאת, השם יתרו הוא שם של מישהו, של דמות שהיה כהן של עבודה זרה. אז איך ייתכן שדווקא בפרשה הזו שנקראת בשם כזה, הקדוש ברוך הוא בחר שבה יסופר על מעמד הר סיני? אז כתוב בזוהר הקדוש שהקדוש ברוך הוא חיכה והמתין ולא נתן את התורה, אלא רק אחרי שיתרו הגיע ושמע על הניסים ונפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו במצרים, והוא שיבח והודה ואמר ברוך השם. אז הרבי מלובביץ' מסביר שמזה אנחנו לומדים שהתורה, כל התכלית שלה, זה שהיא תפעל לא בעליונים, אלא שהיא תפעל בתחתונים. זאת אומרת, התכלית של מתן תורה, שזה יחדור עד כדי כך במציאות, שזה ייגע וישפיע גם על גוי, גם על כהן של עבודה זרה. זה במציאות שמסביב, וגם במציאות שבתוכנו. התורה צריכה לגעת ולרדת עד למקומות הנמוכים שבנו, למקומות האפלים בנפש, שמנסים תמיד להתחמק מהם. גם אותם התורה צריכה להאיר ולהגביה ולזכך ולרומם.